תימני. כאילו רגע מוזיקה זכורה עם אותה. שירי, תראי את הפנים שלה. אני לא יודעת איך זה נראה, שירי, זה נראה מה זה מצחיק. נראה. תראה מה הילדה שלך עושה. היא מנסה לעשות צעד תימני. תקשרו לרגליים. מנוחה. איזה מצחיקה היא. עוד פלא. לא, המפה זה מצחיק. היא בכוונה, היא עושה את זה, היא אוהבת את הצבע. שירי, היא נראית בהיריון ככה. אני מסתלבט אותה לילה יפה. אושר, מה את עושה? אושר. במקום, לארגן דברים לשבת, תראי מה אני עושה.